היי, ברוכה הבאה לאתר שלי. שמי אורית גליק מהתאמנות לפוריות. אני שמחה שהגעת. היום אנחנו נדבר על פרופיל הורמונלי. היי, אני שמחה שהגעת. היום אנחנו נדבר על פרופיל הורמונלי ועל ההמלצה שלי להגיע עם פרופיל הורמונלי לרופא פריון. אני רוצה לחדד ולומר, בבקשה, כשאת מגיעה לרופא פריון, דאגי שיהיה לך פרופיל הורמונלי מעודכן. לא פרופיל הורמונלי שנעשה לפני שנה, שנעשה לפני שנים, פרופיל הורמונלי צריך להיות מהעת האחרונה. פרופיל הורמונלי בעצם מתאר את המצב ההורמונלי של האישה, שנלקח ממנה ביום השני, בין הימים השני לרביעי במחזור. הבדיקה היא בדיקת דם, שבה נמדדים מדדים הורמונליים שהם מאוד מאוד משמעותיים כדי בעצם לדעת איפה האישה עומדת מבחינת הפריון שלה, והאם צצו שם איזשהם בעיות נראות לעין שאפשר בעצם לסמן אותם דבר ראשון מתוך הבדיקת דם. הבדיקת דם נלקחת בצום, מכיוון שבצום ולאחר עירות של 3 שעות, מכיוון שהפרולקטין הוא בעצם רגיש לשני הדברים האלה. הוא צריך להילקח בצום ובעירות של 3 שעות. לכן תתעוררי לפני הזמן ותגיעי לבדיקה מוכנה. עד לכאן היה הנושא להיום של פרופיל הורמונלי. אני אשמח לקרוא את התגובות שלכם כאן מתחת לוידאו, ואני אשמח שתשתפו את הוידאו הזה עם שאר החברים, כיוון שהנושא הוא מאוד חשוב, חשוב שהוא יגיע הלאה. להתראות בפעם הבאה, אורית גליק.